טוב, בואו נמשיך. אחרי שמצאתי את הביטוי לוי, אני רוצה לחשב את X של T, המיקום. נחשב את X של T, אוקיי? וזה פשוט על ידי הקשר בין X ו-V. אז X של T מינוס X0 זה שווה לאינטגרל של V של T dt. לשים לב שפה לא אמרו כלום על המיקום ההתחלתי של הסירה, אז אנחנו מניחים שהוא 0, אוקיי? אז את X0 מניחים שהוא 0, אוקיי? X0 שווה 0. טוב, אז זה מ-0 עד T, אז X של T שווה אינטגרל על V 0, E בחזקת מינוס גמא חלקי M T DT, וזה מ-0 עד T. עכשיו צריך לעשות אינטגרל, X של T שווה V 0, כפול E בחזקת מינוס גמא חלקי M כפול T, ואני מחלק בנגזרת הפנימית, נכון? אז זה כמו להכפיל ב-M ולחלק בגמא, והגבולות הם מ-T עד 0, איך שעשיתי מקודם, אני הופך את הגבולות בגלל המינוס, אוקיי? אז X של T שווה MV0 חלקי גמא כפול 1 מינוס E בחזקת מינוס גמא חלקי M כפול T. אוקיי, אז זה הביטוי למיקום שלו. לשים לב שאחרי שעובר הרבה זמן T שואף לאינסוף, אז האקספוננט הזה הוא 0, ולכן מה שנשאר לנו זה MV0 חלקי גמא. זה בעצם מתאים למה, מה אני חשבתי עכשיו בעצם? זה המרחק הכולל שהוא עובר, הגוף או הסירה כאן, אוקיי? אז הערה, המרחק הכולל שעוברת הסירה, אוקיי? זה בעצם X של T שואף לאינסוף. וזה שווה ל-MV0 חלקי גמא. אז אתם רואים, אפשר לשאול שאלה כזו, לחשב את המרחק הכולל שהסירה עשתה, זה לא מיידי הפתרון. צריך לעשות את כל מה שעשיתי, ורק בסוף להשאיף את הפתרון לאינסוף, כאילו ביטי שואף לאינסוף, אני מקבל את הביטוי הזה. זה המרחק הכולל שהוא עושה. יש לכם שאלות? אני מתחק שם. אז מה שאני מתכוון לעשות עכשיו, אם אתם שמים לב, אני עושה פה כוחות של משתנים שונים. פעם עשיתי F קבוע, F של T, F של V. אני אעשה עוד מקרה אחד, F של V, אבל הוא לא לינארי ב-V, אלא פונקציה אחרת, אוקיי? זה יכול להיות, אנחנו יכולים לחשוב על הרבה פונקציות. השאלה כמה זה אמיתי. אז החיכוך שאנחנו עושים כאן, שזה F הולך כמו V, הוא אמיתי בערך, אוקיי?
כי זה קירובים. F יכול להיות פרופורציוני למהירות בריבוע, יכול להיות פרופורציוני למהירות בשלישית, או לשורש של המהירות, תלוי בבעיה שמדברים, שפותרים את החלקיק בתוכה. אז סירה בתוך הים, אנחנו ראינו שזה בקירוב טוב גם הכפול V. עכשיו, אם אני מדבר על תנועת גוף בתוך האטמוספירה, שזה גז, התווך שעכשיו מדברים עליו זה גז, החיכוך יכול להיות תלוי ב-V, או V בריבוע, או V בשלישית, תלוי באיזה תנאים. אז בואו נעשה מקרה אחד של תנועת גוף בתוך תווך כזה, כשהחיכוך הולך כמו V בריבוע. ואחרי זה נעבור ל-F של X, כוח שהוא תלוי במיקום. טוב, אז הבעיה שאני רוצה לעשות עכשיו, זה F של V לא לינארי. אוקיי? אז נתון כוח חיכוך F וקטור שווה מינוס בטא כפול V בריבוע V כובע. מה זה אומר? F זה כוח החיכוך, יש לו כיוון, הכיוון שלו זה מינוס, זה נגד כיוון או התנועה, בדיוק. כי V זה כיוון התנועה, נכון? אז זה F נגד כיוון התנועה. אוקיי, והבטא הוא קבוע חיובי. קבוע חיובי. ואני מניח שהגוף שלנו הוא מרגיש רק את הכוח הזה. הוא נע ימינה במהירות V, ואז הוא מרגיש את החיכוך בכיוון ההפוך. F. אוקיי? המהירות התחלתית היא V0, נתון V ב-T שווה 0 הוא 0, אוקיי? ומבקשים לחשב, חשבו את V של T. סליחה, V ב-T שווה 0 זה V0. לשים לב שאם אני שם גוף במנוחה בתוך תווך צמיג, תווך שיש בו חיכוך, אז הוא יישאר במנוחה. אז ה-V יהיה 0 בכל T. אוקיי? אז נתון שהמהירות התחלתית היא V0, ואני רוצה למצוא את V בכל רגע T גדול מ-0. כן. מה זאת אומרת לא לינארי? זה שה-V, ה-F, תלוי ב-V בריבוע. לא לינארי זה אומר שהחזקה של V היא לא 1. לא המהירות. כוח חיכוך הוא תלוי במהירות, והתלות היא לא לינארית. אני יכול פשוט לוותר על זה. אבל פונקציה לא לינארית, זה כמו F של X שווה X בריבוע, סינוס X, טנגנס X. פונקציה לינארית זה קו ישר, אוקיי? אז פה אני ארשום את משוואת התנועה. משוואת התנועה זה החוק השני של ניוטון, MA, שזה DV ל-DT, MDV ל-DT, זה שווה למינוס בטא כפול V בריבוע. מה קורה עם הכיוונים פה? הכיוון של כוח חיכוך זה V כובע, וה-V פה הוא גם ב-V כובע. אוקיי? אז הם מקבילים. הבעיה היא חד-ממדית. אוקיי? אין, כאן אני עושה רק ציר X אם אתם רוצים, ואין לי ציר Y או Z. למה V כובע? מה איתו? כי בשני האגפים אני עושה V וקטור, V וקטור. כי פה היה לי V כובע וזה V וקטור. זה בכיוון המהירות וזה בכיוון המהירות. זה כמו X כובע, X כובע. אז DV ל-DT שווה מינוס בטא חלקי M V בריבוע, ואז מכאן אני יכול לרשום DV חלקי V בריבוע, אני עושה הפרדת משתנים כמו מקודם. אז זה מינוס בטא חלקי M כפול DT. אוקיי? חילקתי ב-V בריבוע והכפלתי את זה ב-DT. כן. זה לא זה ולא זה.
החיכוך הקינטי וסטטי זה קורה כאשר אני מושך גוף על משטח. אבל פה זה תנועת גוף בתוך זורם. זורם זה נוזל או גז. אז בבעיה הראשונה עם הסירה עשיתי תנועה בתוך מים. עכשיו זה גוף בתוך גז. ואז המהירות היא כמו וי בריבוע. זה כיוון התנועה של הגוף. זה בעצם בא להסביר לך שהכיוון של F הוא נגד כיוון התנועה. לא, אין. אם היה, הייתי מוסיף כאן F. אם היה עוד כוח, אז הסיגמה F הוא לא רק חיכוך, אלא F הנתון, F גדולה נניח, מינוס החיכוך. אוקיי? אז הכוח היחידי זה כוח החיכוך. זה כמו, תחשבי על הבעיה הזו, כשאני זורק את הטוש הזה כלפי מעלה. אני לא אזרוק אותו כי אני תופס את הדף, אז קשה לי. אז, טוב, אני אזרוק אותו. כשאני זורק אותו, אז מה פעל עליו? איזה כוחות? ויש מציאות כאן, אני לא בהרצאה לפיזיקה. יש, לא כאלה, זה רק אוויר. אז זה הגז, נכון? אז החיכוך עם הגז, נכון. החיכוך עם הגז זה הכוח שאני מדבר עליו כאן. עכשיו אני פותר בעיה איך שאת שמה לב אופקית. אז ה-MG אני לא רושם אותו. כנראה שהוא מתבטל על ידי כוח אחר. אוקיי? כשאני פותר בעיה כזו, ואת יכולה היום אחרי ההרצאה לעשות אחת כזו. אם אני זורק גוף אנכית כלפי מעלה ופועלים עליו שני כוחות, MG ובטא V בריבוע או בטא V, תלוי איזה חיכוך, אני צריך לרשום את המשוואה איך שאת הצעת להוסיף כאן איזה, עוד כוח, כן? ולפתור את המשוואה. עכשיו, איך אני אפתור את זה? זה בעצם ילמד אותך מה צריך לעשות במשוואה ההיא. אוקיי? טוב, אז בואו נעשה את האינטגרל. אינטגרל מסוים מ-V0 עד V, וכאן מ-T0 שזה 0 עד T, ואנחנו מקבלים ש... אינטגרל של 1 חלקי V בריבוע זה מינוס 1 חלקי V, נכון? והגבולות הם V0 ו-V, אז זה 1 חלקי V0 מינוס 1 חלקי V שווה מינוס בטא חלקי M כפול T. שוב עם הגבולות כאן, אוקיי? טוב, אני צריך לבודד את V, ואם אני מבודד את V אני מקבל V של T שווה 1 חלקי 1 חלקי V0 ועוד בטא חלקי M כפול T. זה הביטוי. אתם רואים, הבעיה הזו היא דומה לבעיה הקודמת. הפתרון הוא שונה לגמרי. הפתרון שם היה אקספוננט ופה זה 1 חלקי. איך אני מקבל את ה-X של T אם ביקשו ממני? אז אני עושה עוד אינטגרל וברור לכם שזה לן, נכון? לן של כל המכנה חלקי הנגזרת הפנימית. אוקיי, טוב, זהו עם הבעיה F של V, ואם אין לכם שאלות אני אעבור ל-F של X. כן. מכאן לכאן? לא. מכאן לכאן. זה פשוט אלגברה, אני מבודד את V מהמשוואה הזו. אז 1 חלקי V שווה 1 חלקי V 0 מינוס זה, אגף ימין, ואז עושה שפט מינוס 1, 1 חלקי. אוקיי? מכירים את זה, לא? טוב, בואו נמשיך. עכשיו אני רוצה לעשות את הבעיה שהיא יותר רצינית, F של X. כוח תלוי במרחק או במיקום. F של X. המקרה שבו F הוא פונקציה של X וגם של V וגם של T, זה מקרה מורכב, אבל אפשר לעשות אותו, אוקיי? אנחנו עושים כרגע אחד-אחד. של T, עשיתי לחוד, אחרי זה של V ועכשיו של X, F של X. טוב. האם אתם זוכרים כוח אחד שעשינו בקורס הזה שהוא תלוי במיקום? אני זוכר שניים. אולי יש יותר, לא זוכר. אבל ממה שאני זוכר זה שניים. מה אתם זוכרים? של? יפה. כוח שהקפיץ מפעיל על גוף שהוא קשור אליו,
זה F שווה מינוס K כפול X, זוכרים אותו? וה-X זה ההתארכות ממצב שיווי משקל. אוקיי, זה אחד. יש עוד אחד שלמדנו אותו היום או אתמול. אתמול, כאילו השיעור הקודם. זה, כן. GMM חלקי 4 ריבוע, נכון? R, מה זה R? זה מיקום, זה המרחק ביניהם. טוב, זה מספיק בעצם, אז... הבעיה השנייה, 1 חלקי 4 ריבוע, לפתור אותה בחוק השני של ניוטון היא מאוד מסובכת, אבל הראשונה של הקפיץ היא אפשרית, אוקיי? אז בואו אני אתחיל מכוח שהוא קשור, סליחה, גוף שהוא קשור לקפיץ, גוף קשור לקפיץ אופקי, מבצע תנועה הרמונית פשוטה. תכף אני אסביר מה זה הרמונית ומה זה פשוטה. אני אצייר קודם. זה הקפיץ, זו המסה M, זה הקבוע של הקפיץ K. זה המצב שיווי משקל X שווה 0. אוקיי? X שווה 0 שלנו זה כאן. עכשיו אומרים לי שמושכים את הגוף ימינה עד למרחק X שווה A. ואז משחררים אותו שם. כמובן זה יותר מדי, אבל נניח. ואז כשאני משחרר אותו, הוא מתחיל להתנודד סביב נקודת ציווי המשקל X שווה 0. אני מניח כאן שאין חיכוך בין הגוף למשטח. המשטח חלק. זו ההנחה הראשונה. ההנחה השנייה זה ש-F שווה למינוס K כפול X. זאת אומרת שהקפיץ הוא לינארי. קפיץ של הוק. זה מינוס K קבוע הקפיץ כפול ההעתק משיווי המשקל X. מה אני רוצה לקבל כאן? חשבו את X של T עם נתון ש-X ב-T שווה 0 הוא שווה ל-A ו-V ב-T שווה 0 הוא שווה ל-0. A הוא קבוע. האות A היא מהמילה אמפליטודה, אמפליטוד, שזה המרחק המקסימלי מנקודת שיווי משקל, אוקיי? טוב, זה תנאי התחלה. משוואת הכוחות אני עוד לא רשמתי. טוב, אז מה אתם מציעים? אוקיי, אז בואו נסתכל על כיוון Y. מה קורה בכיוון Y? אין כלום. N מינוס MG שווה 0, אפילו לא שווה לרשום. בכיוון X, איזה כוחות יש בכיוון X? רק קפיץ, שזה מינוס KX, כי אין חיכוך. אם היה חיכוך, אז לא הייתי קורא לתנועה הזו פשוטה. היא פשוטה מכיוון שהכוח הוא כזה, מינוס KX, הוא לינאר ב-X, ובגלל שאין חיכוך ואין כוחות חיצוניים שפועלים על הגוף. אין כוחות מלבד כוח הקפיץ. אוקיי? רק הקפיץ פועל עליו. טוב, אז אנחנו רושמים בכיוון X, סיגמה F שווה, אני יודע שזה שווה ל-MA, אוקיי? MA, וזה שווה למינוס K כפול X. וזהו, אין עוד כוח. כרגע אין לי מה לעשות עם תנאי התחלה כאן, נכון? תנאי התחלה רק בסוף מציבים. המשוואה שיש לי כאן היא משוואה, שוב, זה דומה למה שהיה מקודם, אבל זה יותר מורכב. אני אסביר את מה שאמרתי. למה דומה למה שהיה מקודם? כי... לא, זה 4 אותיות. אוקיי? ה-M, טוב, זה נכון. M ו-K הם קבועים. A זה הנגזרת השנייה של X, ו-X זה הפונקציה שאנחנו מחפשים. ולמה זה יותר מורכב? כי X ו-A, הקשר ביניהם זה לגזור פעמיים. יפה, שזה תנאי ההתחלה שהם נתונים, אוקיי? אבל הפתרון עצמו הוא יותר קשה מכיוון שזה לא אינטגרל מיידי כמו מקודם.
כי מקודם היה לי קשר בין X ו-V, שזה נגזרת אחת, הנגזרת הראשונה, אבל זה הנגזרת השנייה. אני אומר כאן שצריך לרשום פה X דוטיים, אתם זוכרים את הדוטיים, כן? דאבל דוט, זה הנגזרת השנייה בזמן, ועוד K חלקי M, X, זה שווה ל-0. אני חילקתי ב-M והעברתי אגב. זו המשוואה. המשתנה שלי כאן זה X שווה כמה? X של T שווה כמה? X דוטיים זה הנגזרת השנייה. מה שאנחנו מחפשים כאן זה פונקציה X של T, כמו F של X, שאם אני מציב אותה כאן אני מקבל זהות. צריך לחפש פונקציה שאם אני גוזר אותה פעמיים בזמן, אני מקבל קבוע כפול הפונקציה עצמה. האם אקספוננט תעבוד כאן? בואו ננסה אקספוננט. E בחזקת מינוס T נניח. מה קורה ב-E בחזקת מינוס T? כשאני גוזר פעמיים, בפעם הראשונה יורד מינוס, ובפעם השנייה עוד מינוס. אז זה נותן פלוס, ויש לי פלוס ביניהם. זה לא פותר את הבעיה. סינוס, מה שאתם הצעתם הוא נכון מאוד. סינוס, אם אני גוזר בפעם הראשונה זה קוסינוס, עוד פעם זה מינוס סינוס. וכאן יושב הסינוס עצמו, אז זה מאפס, כאילו איבר הראשון מאפס את השני. רק צריך לדאוג לקבועים שיש שם. אז הצעה, הצעת פתרון, אוקיי? זה פונקציית סינוס או קוסינוס או אקספוננט קומפלקסי. E בחזקת I. לא אמרתי כלום, אוקיי? אז בואו נעשה את הסינוס, מציעים פתרון. כשאני אומר מציעים פתרון, זה כבר הפתרון, אוקיי? הפתרון הנכון. מציעים פתרון. X של T, אני ארשום ככה, A. טוב, אני לא ארשום A, אני אעשה B, אוקיי? כפול סינוס. אומגה T, ועוד C כפול קוסינוס אומגה T. טוב, אתם יכולים לשאול מה זה B ומה זה C ומה זה אומגה, אני אגיד לכם קבועים. ותכף נבדוק, כשמציבים במשוואה, למה הם שווים, וכשמציבים את תנאי התחלה. קודם כל, למה אני צריך את הקבוע הזה שאני קורא לו כאן אומגה, למה אני צריך אותו? לפני שאני אוסף מתמטיקה נכונה והסברים נכונים יפה מאוד, יחידות. צריך לדאוג ליחידות. סינוס לא יכול להיות סינוס של מספר או של, כאילו מספר עם יחידה. זה לא סינוס של 1 ניוטון. זה סינוס של 1 או סינוס של פאי, אבל לא פאי שניות. לכן אומגה צריך להיות קבוע שהיחידות שלו זה 1 חלקי זמן. לכן אני בוחר אומגה, ואומגה זה המהירות הזוויתית, או תדירות זוויתית, שהיחידות שלה זה רדיאן לשנייה, או 1 חלקי שנייה. אוקיי? הייתה שאלה. לא הבנתי את הצורך של לעשות את הטריק הזה, כאילו, לגזור את הפעמיים, ולקבל את בעצם את הנגזרת השנייה. כאילו, למה אתה צריך לעשות את זה מתמטית? יש לך שוויון בין נכון. איך מותר לך מתמטיקה לעשות? אני צריך לפתור את זה, נכון? עכשיו, יש שיטות. יש קורסים שלמים שעושים כדי ללמוד את הכלים לפתור משוואות מהסוג הזה. כאן אני לא הולך ללמד אתכם קורס במדר או משדיף כדי שתפתרו משוואה כזו. אז מה שאני אומר במשוואה הזו שהיא יחסית פשוטה, אני רוצה שננחש פתרון. ואיך אני מנחש? אני צריך לחשוב על פונקציה, שאם אני גוזר אותה פעמיים בזמן, אני מקבל את הפונקציה עצמה. עד כדי סימן. כדי שהתוצאה תהיה אפס. אבל איך אני פותר את זה? אני לא עושה את הפתרון המלא. פתרון מלא עושים בקורס אחר. אוקיי? זה התשובה. כן. לא. לא. אין פה רכיבים X ו-Y. יש פה רק X של T, זה המיקום, הבעיה היא חד-ממדית. אז למה אני צריך שתי פונקציות? יש לי מישהו רעיון? למה אני לא לקחתי רק סינוס או רק קוסינוס? אז זה ימין הסינוס ושמאל הקוסינוס. לא? תחשוב שוב.
סינוס וקוסינוס, דרך אגב, הם שתי פונקציות זהות. אבל אחת מפגרת אחרי השנייה בפאי חצי. אתם יודעים את זה, נכון? טוב, אז הסינוס זה פונקציה כזו, והקוסינוס זה כאילו, אני מתקדם קצת מצייר את זה. אני יכול להזיז את המרחב, ואני מקבל אותו דבר. אז למה אני צריך את שתי הפונקציות? אני צריך את זה כי שתיהן... מחזוריות. יש הרבה פונקציות מחזוריות, אבל. למה דווקא סינוס וקוסינוס? כי שתיהן מקיימות את המשוואה. כשיש לי יותר מפונקציה אחת שמקיימת את המשוואה, אז אני צריך לכלול את הכל. אתם יכולים להמשיך ולחפש, אני אומר לכם לא כדאי, כי לא תמצאו, אבל באופן כללי צריך לחפש. אם יש עוד פונקציות, ואם כן מצאתי, אז צריך להוסיף. סינוס זה כן יעבוד, כי תגזור פעמיים תקבל מינוס סינוס. קוסינוס כן יעבוד, כי אם אני גוזר פעמיים מקבל מינוס קוסינוס. פונקציה אחרת לא תיתן לי את ההטבה הזו. אוקיי. אז לכן אני לוקח את הסכום. עכשיו, למה אני עושה את הסכום ולא מכפילה? זה כבר מתמטיקה. אני לוקח את הסכום של הפתרונות, אוקיי? כי אם הפתרונות הם נכונים, אז גם הסכום שלהם הוא נכון והוא פתרון, אוקיי? טוב, אז בואו קודם כל נציב אותו. נציב את הפתרון המוצע, כמובן, כאן, במשוואה. טוב. כדי להציב אותו, מה אני צריך לעשות? לגזור. ופה צריך לגזור פעמיים. אז בואו נגזור פעם אחת בהתחלה. x dot של t. מה x dot של t נותן? כן, אבל מה המשמעות של x dot? זה המהירות, נכון? אז x dot זה אומגה b קוסינוס אומגה t. והפונקציה השנייה זה מינוס, נכון? אומגה c כפול קוסינוס אומגה t. סינוס, סליחה. אני פשוט מתלהב, אז אני טועה בנגזרות. בואו נגזור עוד פעם. x דותיים. אז זה אומגה בריבוע, b ומינוס סינוס, נכון? מינוס סינוס, אומגה t. מינוס, הנגזרת של הסינוס הזה זה קוסינוס, אז זה אומגה בריבוע, c כפול קוסינוס, אומגה t. אבל לשים לב, x דותיים של t זה שווה למינוס אומגה בריבוע כפול b סינוס אומגה t ועוד c קוסינוס אומגה t. אוקיי, רק את השורה האחרונה? לא, לפי התשובה שלך זה שלוש שורות אחרונות. כן, אז אני ארשום x דותיים, שוב, יותר גדול, זה שווה למינוס אומגה בריבוע כפול b סינוס אומגה t ועוד c כפול קוסינוס אומגה t. אוקיי? זה בעצם שתי השורות שכאן זה אותו דבר. טוב? עכשיו, לשים לב, מה אנחנו רואים כאן, בין הסוגריים כאן, מה אנחנו רואים? זה אותו דבר. זה x של t, נכון? זה b סינוס וזה c קוסינוס, זה הפתרון שאנחנו הצענו, אז זה x של t. לכן, x דותיים. שווה למינוס אומגה בריבוע x. כן? כל זה זה בעצם x. או, אני יכול לרשום את זה, x דותיים ועוד אומגה בריבוע x, זה שווה ל-0. ומה המשוואה המקורית שלנו? המשוואה המקורית הייתה x דותיים, ועוד k חלקי m, x שווה לאפס. בדיוק. כך אני מצאתי את אומגה בעצם, שזה אחד הקבועים בפתרון שהצענו. אני הצעתי פתרון עם שלושה קבועים. אומגה, c ו-b. כשנתונים לי שלושה קבועים,
או מספר מסוים של קבועים בפתרון שמציעים, אני צריך שיהיה לי, בוא נקרא לזה אילוצים, שמספרם כמספר הפרמטרים או הנעלמים שלי. כאן יש לי שניים מהם שהם מה? תנאי ההתחלה. והשלישי היה מה? הצבת הפתרון במשוואה. הצבת הפתרון במשוואה היא נתנה לי את אומגה, כי עכשיו אתם מסכימים למה אתם רואים כאן, נכון? זה בעצם אותו דבר, אבל כאילו, אני יכול להשוות אומגה בריבוע שווה כ-K-M, לכן אומגה שווה שורש כ-K-M, את זה אני מבקש לזכור. זה בעצם התדירות הזוויתית בתנועה שהגוף יבצע. זה תדירות זוויתית. לא, אומגה זה גודל חיובי, כי זה מתאר לי כמה מחזורים הוא עושה בשנייה. זה מספר חיובי. טוב, אז מצאתי את הקבוע הראשון שזה אומגה, בואו נמשיך. כן? תדירות זווית, תכף ירשום את זה, אבל אם כבר שאלת, זה מתאר כמה מחזורים הגוף עושה בשנייה. אוקיי? עכשיו, כשאני אומר כמה, לספור, זה מגדיר לי את ה-F, תדירות F. אבל אומגה, אם את זוכרת, אומגה שווה 2 פאי F. לכן אני קורא לזה תדירות זוויתית, והיחידות שלו זה רדיאן לשנייה. כן? K זה קבוע קפיץ. קבוע הכוח של הקפיץ. אוקיי. נחשב את B ו-C, זה לא טוב. אוקיי? אני אציב את תנאי התחלה. נציב את תנאי ההתחלה. X של T שווה 0, זה שווה ל, אני חוזר לפתרון שלנו, זה B כפול סינוס 0 ועוד C כפול קוסינוס 0. זה שווה B כפול סינוס 0, 0. קוסינוס 0 זה 1 כפול C, אז זה C. אבל מה זה X ב-T שווה 0? נתון בשאלה. זה A. שה-X 0 שלנו שזה A, אוקיי? אז אני מוצא עכשיו את הקבוע C בפתרון, זה האמפליטודה A. אז אני מצאתי את C. יש לנו אומגה, יש לנו את C. יש לי עוד תנאי שלא נעזרתי בו, שזה המהירות ההתחלתית. אוקיי? מהירות ההתחלתית, שזה x dot ב-t שווה 0, אוקיי? v ב-t שווה 0, זה שווה ל-x dot ב-t שווה 0, זה שווה. אני צריך להציב, נכון? x dot, יש לכם את הביטוי ל-x dot בלוח השלישי, אז אני מציב אומגה b כפול קוסינוס 0, נכון? מינוס אומגה C כפול סינוס 0, וזה שווה ל-0. טוב, סינוס 0 כאן זה 0. קוסינוס 0 זה 1, לכן אומגה B שווה 0, לכן B שווה 0. B שווה 0, מצאתי את B. אני יודע שהמהירות ב-T שווה 0 היא 0, נכון? אז אני הצפתי בביטוי של V, שיש לי אותו מקודם. כן. באיבר הראשון זה קוסינוס 0, או בשני זה סינוס 0. זה נופל, ופה נשאר קוסינוס 0 שזה 1. אומגה B כפול 1 שווה 0, זה אומר ש-B שווה 0. למה? כי אומגה הוא לא 0. נכון? אז B חייב להיות 0. אוקיי? שוב, קוסינוס 0 זה 1, אומגה הוא קבוע, שהוא לא 0, שורש כ-חלקי-M, ולכן B חייב להיות 0. נכון, בבעיה נתון שאנחנו משחררים את הגוף
ממרחק x שווה a. אוקיי? אז עכשיו אני יכול לרשום את x של t. רואים את הצבע הזה? אוקיי. x של t שווה, הפתרון שלנו זה b כפול סינוס אומגה t, שאני לא רושם את זה, כי b 0. פלוס c קוסינוס, נכון? אז זה a כפול קוסינוס אומגה כפול t. כאשר אומגה זה שורש של k חלקי m. אוקיי? כן. עוד פעם? כאן, x זה המיקום, כפונקציה של הזמן, זה a קוסינוס אומגה t, כאשר אומגה זה שורש כחלקי m קבוע. נכון, נכון. הבעיה הזו יש לה תנאי התחלה ספציפיים, שזה המהירות התחלתית 0 והמיקום התחלתי שהוא a. בבעיה אחרת, אתה צריך להציב בתנאי התחלה הנתונים, אוקיי? אז אני אומר כאן, באופן כללי, אוקיי? צריך להציב את תנאי ההתחלה הנתונים בפתרון המוצע, שהוא מה? x של t שווה b, איך אמרתי? b סינוס, אומגה t, ועוד c כפול קוסינוס אומגה t. אוקיי? אני אומר כאן שהפתרון הזה הוא תמיד יהיה נכון, אבל הוא ישתנה בין הבעיות השונות בהשתנות תנאי ההתחלה. כל פעם תקבלו תנאי התחלה אחר שאתם צריכים להציב. כאן אני עשיתי דוגמה ספציפית שזה x 0 שווה a ו-v 0 שווה 0. הצפתי, קיבלתי את הפתרון הזה. הפתרון הזה זה לא נוסחה להשתמש בה. זה לא תמיד נכון. מה שתמיד נכון זה מה שרשום כאן. אוקיי? וכל פעם צריך להציב תנאי התחלה נתונים. כן. תמיד שאני רוצה להשתמש בפונקציה סינוס או קוסינוס, אני צריך לקחת את שתיהן ביחד? נכון. הפתרון של בעיה כזו זה שתיהן ביחד. כי שתיהן נכונות. ואני לוקח את הפתרון הכללי שזה הסכום שלהם. נכון? אתה צריך לקחת כל האפשרויות. אוקיי? לא, הפתרון הזה הוא נכון עבור קפיץ שהוא תלוי, כאילו הכוח שלו תלוי במיקום F שווה מינוס KX, רק הקשר הזה. אוקיי? והפתרון הזה זה עם תנאי ההתחלה הנתונים. מה שלמדת זה כן, רק מינוס kx. אם הקפיץ למשל מינוס kx בריבוע, אז זה פתרון אחר. אנחנו לא נעשה את זה. כי גם אני לא יודע לעשות. אני יודע, אבל פה לא. אני עושה את זה במחשב, אבל אנליטית קל לעשות בעיה כזו. עוד שאלות? אנחנו סיימנו? טוב, להתראות.